אם מישהו עשה לכם איזה פעם, מפעם בחיים שלכם, ואמר לכם שחס ושלום אתם לא שווים, הוא אמר לכם, אני לא יצא ממך כלום חס ושלום. אני לא מקווה שזה לא יקרה. אל תישארו כאלה, תלחמו על זה. תקומו ותגידו, אני שווה מיליארדים, כי אני חלק אלוה ממעלה. בתוך תוכך יש חלק אלוה ממעלה הכי יקר שלי. אתה יכול לנצח את כל המלחמות בעולם, אם רק תאמין שיש לך יכולת. אם לא תאמין בזה, חבל לך על הזמן. אם אתה שומע כל הזמן את המשפט בתוך הראש שלך, מה יצא ממני, אני לא יכול, אח שלי, נכנעת, ניצחו אותך במלחמה. אולי זה היה בטעות, אבל את המלחמה שלך הפסדת. כי אתה, אין לך כלי בכלל לקום למעלה. אין לך כלי להאמין שיש בי משהו טוב. יש לי יכולת. טעיתי נכון. אל תזכור רק את הכישלונות שלך, נשמה. תזכור גם את הרגעים הטובים שלך.